קדושים, טהורים וגיבורים, כזוהר הרקיע. מאירים ומזהירים לנשמות החיילים והחיילות של צבא ההגנה לישראל שנפלו במלחמות ישראל בפעולות הגנה תגמול וביטחון בעת מילוי תפקידם ובעת שירותם ולשמות כל לוחמי המחתרות ובחטיבות הלוחמים במערכותם ובמקהילות המודיעין הביטחון והמשטרה שחרפו נפשם למות קדושת השם ובעזרת אלוהי מלאכות ישראל הביאו לתקומת האומה והמדינה ולגאולתה ולכל מי שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי המרצחים מארגוני הטרור לעילוי נשמותיהם בגן עדן תהא מנוחתם לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם אדוני הוא נחלתם וינוחו בשלום על משכבותם ויעמדו לגואלם לקץ הימים ונאמר Oh, me, yeah, what if I...
Ziyon, Yerushalayim.